כוח, פלוט רק איתך, זה הלב הוא שלך, את הקובייה. וללכת נותנת הכוח. לא להיות שלם אני רוצה. טוב, תבחר סגול. הנה, אתה יכול 1, 2, 3, 4, 5, 6. אני יכול לקחת חדש מפה? לא, קודם כל תשים פה. אם אתה הולך לסגול, אתה מרוויח שחקן שאתה יכול להוציא אותו. תלך, אתה הולך עם זה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. יופי. עכשיו תורך, יאיר. שתי זה שלי. כן, אתה כבשת. אבל איך ידעו שזה שלי? כי אם אתה משאיר, אתה יכול ללכת גם עם מה שכבשת. אתה יכול ללכת איתו, ואתה יכול ללכת איתו. אבל לבסוף, מי שיש לו שלוש סגולים, הוא מנצח. תורך, יפה, שתיים. תלך, תתחיל עם סגול אחד. תביא את ה... עם איזה סגול אתה רוצה? שתי צעדים. הנה, אחד, שתיים. אתה הולך לפה רק. אתה לא מגיע לסגול הבא. טוב, עכשיו תורי. היי, אתה רוצה שאני אהיה כחול? מה? אתה רוצה להיות כחול או ירוק? מה אתה מעדיף? אחד, שתיים, אתה יכול להיות פה. לא, זה שתי צעדים. הנה, מפה התחלת. אחד, שתיים, תורי. אחד. שלוש. אתה יכול לקחת אחד רק וללכת איתו ולהגיע ליד נוסף. תיקח אותו מפה? לא, אתה חייב להתחיל מפה. עם אחד שיש לך. הנה, אחד, שתיים. הנה, פה יש לך פנוי. מי שיש לו שלוש, הוא מנצח. אחד, שתיים, שלוש. תורך, יאיר. איץ שהוא מטומטם. שבע אל שלא ייפול על הרצפה. אם זה על הרצפה, זה לא נקרא. שיהיה על השולחן. אחד. אחד. הנה, בדיוק יש לך. לך לפה, בסגול, ותביא שחקן. תביא שחקן. כל פעם שאתה הולך לסגול, אתה מקבל שחקן, ומי שיש לו שלוש שחקנים על סגול אחד, הוא מנצח. תורי. ארבע. אחד, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. או אחד, שתיים, שלוש, ארבע. תורך איתמר. נכון, משחק אסטרטגיה יפה? הנה כבר. אתה מוצא מקום לטיול. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. תורך. זה כמו שלי. אם היה לנו יותר זמן, היינו משחקים על... יותר יעדים לטיול ערים. אבל בגלל שאתה ממהר, אז אתה... בגלל שאתה צריך ללכת, אז אתה... אחת, שתיים, שלוש, ארבע. בשלוש. עם אחד אתה הולך. אחד תשאיר אותו אם אתה רוצה. אפשר ללכת רק עם אחד. שלוש, ארבע. אבל אם לקחת שתיים, צריך אחד רק. אחד להשאיר. צריך ש... אז עם שחקן אחר. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. כל פעם שאתה כובש, אתה מקבל שחקן. כובש סגול אחד. תורי. שתיים. אחד, שתיים. יש. כולם יש שתי שחקנים. תורך איתמר. שש. שש. יואו, אני לא יכולה להגיע. אז אתה, יש את הזמן. אחד, יש. שתיים, שלוש, ארבע. היית פה, נכון? אתה יכול להיות מתוחכם, מסתכל, פה אתה יכול לעשות סיבובים. אתה לא 1, 2, 3, 4, 5, 6. אתה מבין? 1, 2, 3, 4, 5, 6. יש לך עוד שחקן. היי, אתה עזבת. אני לא, אני רק גיליתי לו. איך אפשר? גיליתי, אני לא חיפה לך. זה לא הוגן. מוכנים? שלוש... תורך. הלוואי שהיא. יאיר. שים פה על השולחן, שלא ייפול עליו. אם יוצא לך שתיים, אתה מקבל חדש ואתה כמוני? שלוש, שתיים. נו, כבר. תתאים.
מה אתם הולכים? אתה יכול לשמוע עליהם? בחפץ לב. יאיר, אתה יכול... טוב, יש, רוצה לשחק את המשחקים שהכנתי? יש את המשחק הזה, את המשחק הזה, את המשחק הזה. רואה את המשחק הזה. זה המשחק הכי יפה? אותו אתה הכי אוהב? איזה משחק אתה הכי אוהב? זה. מכל המשחקים שלו. יש גם את המשחק הזה. מהמשחק הזה אני עשיתי את המשחק הזה. כן, ממשחקים קטנים ומטופשים לאט לאט אפשר להעיד ולנסות לעשות משחק דומה ועם שוני קל. את זה זה סולמות ונחשים שכזה. אז זה הנחשים? לא, אין פה נחשים. אבל הנה, מפה נופלים או מפה. אם אתה הולך על האדום, אתה חוזר להתחלה, לסטארט. כן, גם אלה, הנה. הנה. פה זה רק לחזור צעד אחד אחורה. כל טוב. סבבה. איזה משחק אתם בוחרים? רוצה אתה לבחור? רוצה את הסולמות הנחשים הזה? הפשוט? המורכב? או המנצח? זה משחק אסטרטגיה. כן? את האסטרטגיה הזה?